וברוכים הבאים שוב לפיזיקה סל, להכניס אנרגיה לפיזיקה שלכם. היום אנחנו נדבר על מעבדת חובה, מעבדת חובה שעוסקת בחוק השני של ניוטון. מעבדה מעניינת, נחמדה, חכמה, קצת מורכבת. אנחנו נסביר עכשיו רקע על העניין הזה. החוק השני של ניוטון, יפה, החוק שני של ניוטון אומר A שווה סיגמה F חלקי M. התאוצה שווה לשקול הכוחות חלקי המסה. זה נכון גם לגבי גוף בודד, זה נכון גם לגבי גוף עם כמה מסות, גוף מורכב מכמה מסות. במקרה שלנו אנחנו נדבר על עגלה שנמצאת על מסילה, והמסילה, העגלה הזאת מחוברת בחוט דרך גלגלת אל סל של משקולות, והסל הזה מושך כלפי מטה וסוחב איתו את העגלה. ובכן, אז מה השחקנים שלנו פה בסיפור הזה? יש לנו את המשקל של הסל. משקל הסל זה בעצם הסיגמה F. סיגמה F שווה ל-mg של הסל. אבל יש גם את המשקל הזה. המשקל הזה מבוטל על ידי הנורמל. זאת אומרת, יש שם חוק ראשון של ניוטון בציר ה-y, אבל אף פי שגם פה יש משקל עגלה m גדול כפול g, אבל יש את הנורמל למעלה מבטל אותו, כן? אז בסך הכל יש לנו את המסה הזאת במשקל אחד שמושך אותה. אנחנו רוצים הרי לבחון את החוק השני של ניוטון. אנחנו רוצים לראות איך הוא תלוי במרכיבים שלו. יש כאן שני מרכיבים. מרכיב אחד זה הכוח, שקול הכוחות, מרכיב שני זה המסה. אנחנו רוצים לראות איך התאוצה תלויה מתנהגת בהתאמה. זאת אומרת, כתוב פה משהו מעניין, כתוב פה משהו שאומר על קשר שהוא יחס ישר לכוחות, לשקול הכוחות, ויחס הפוך למסה של הגוף או של המערכת. אנחנו רוצים לראות את זה בפועל. אני חושב שהמעבדה תמחיש לנו את זה. עכשיו, בגלל שיש שני מרכיבים, אנחנו צריכים להיות קצת חכמים. איך נגיע למצב שיש לנו השפעה של רק אחד מהם? זאת אומרת, רק של שקול הכוחות, או רק של המסה. אז עושים את זה בצורה יפה. אנחנו רוצים מצב אחד. השפעה רק של שקול הכוחות. זה דבר אחד שאנחנו רוצים לקבל. דבר שני שאנחנו רוצים לקבל זה השפעה רק של M. זאת אומרת, שינויים של שקול הכוחות בלבד, שינויים של המסה בלבד. כיוון שזה מה שאנחנו רוצים, אנחנו חייבים לבודד את ההשפעות. כלומר, שבמצב שאנחנו עושים השינויים של מסה, של שקול כוחות, חשוב מאוד שלא יהיה שינוי של מסה. ללא שינוי אין. וכשאנחנו בודקים את ההשפעה של שינויי המסה, אנחנו צריכים שלא יהיו שינויים של שקול הכוחות. כן? ללא שינוי סיגמה F. בסדר? אז זה מה שנצטרך לעשות. שני ניסויים נפרדים, שכל אחד בוחן השפעה בודדת. כשנעסוק בצד הזה ונצליח ליצור השפעה רק של שקול הכוחות ולא של המסה, אנחנו נקבל בסופו של דבר את הגרף שמייצג את הקשר, התלות של A בשקול הכוחות. כן? זה גרף שבניסוי צריך לבצע, לסרטט אותו, או שבעזרת התוכנה. עכשיו, בואו אנחנו רואים בצורה פשוטה, ש-A הוא ביחס ישר ל-F, ויש כאן עוד גורם של המסה. אז בעצם זה יראה בצורה כזאת, A שווה 1 חלקי המסה, כפול שקול הכוחות. זאת אומרת שבעצם, מה יהיה התפקיד של המרכיב הזה? 1 חלקי M, זה השיפוע. זה השיפוע עצמו. ולפי המסות השונות, נקבל שיפועים שונים. רק שבניסוי הזה אנחנו נדאג שאיתו המסה, כוחות שונים, שקול כוחות שונה, ותאוצה משתנה בהתאם. כן?
ויש דרך חכמה לעשות את זה. הדרך החכמה לעשות את זה, אם אני רוצה לעשות שינויים במשקל של הסל, אני צריך שבסך הכל, בסופו של דבר, המסה הכוללת תימצא כאן. כלומר, אם אני מוסיף משהו לסל הזה, צריך שזה יבוא מפה, לא יבוא מבחוץ. כלומר, אנחנו נתחיל עם כמה משקולות כאן, יהיו כמה משקולות כאן בעגלה, וכל פעם נעביר עוד משקולת כאן לתוך הסל. ככל שכל פעם שמעבירים משקולת זה על חשבון מה שהיה כאן, עובר לפה, המסה הכוללת לא השתנתה, המשקל של הסל גדל, אז שקול הכוחות גדל, המסה לא השתנתה, התאוצה תגדל בהתאם. לעומת זאת, במקרה הזה, אנחנו נשנה רק את המסה, רק את המסה של המים, זאת אומרת, שקול הכוחות הזה יישאר קבוע, ורק נוסיף, נתעסק רק עם המסות של העגלה, להגדיל את זה, לשנות את זה כדי לראות את ההתנהגות. איך יראה הגרף במקרה הזה? אז באופן פשוט, גרף של תאוצה ביחס למסה, A ביחס ל-M, האם זה יצא לינארי? אם אנחנו מסתכלים על הצורה של הביטוי כאן, הקשר בין A ל-M, M נמצא במכנה. כש-M נמצא במכנה, הקשר הוא לא לינארי, זה קשר של 1 חלקי. קשר של 1 חלקי נראה בצורה הזאת. זה ממש לא לינארי, כן? M קטן זה A'ים ענקיים, M גדול, A הולך וקטן, לא מגיע ל-0, כן? כי צריך אין סופי כדי להגיע ל-0, אבל הולך וקטן, מתקרב ל-0. עכשיו, אני רוצה להסביר, זה לא שאנחנו נגד תופעות שהן לא לינאריות. יש דברים כאלה בחיים, מה לעשות? הקשר בין A ל-M הוא לא לינארי. לדוגמה, הקשר בין כוח הכבידה לבין המרחק, וכן בחוק כולו, הקשר בין הכוח החשמלי לבין המרחק, הוא 1 חלקי המרחק בריבוע. זו המציאות, זה בסדר. אבל למה אנחנו לא כל כך אוהבים את זה? כי במעבדה, כשאנחנו רוצים להוכיח ולראות חוקיות מסוימת, קשה לחוש את החוקיות של גרף כזה. הדבר שמאוד נוח לראות אותו זה שיפוע. זה ערך קבוע, כמו שכאן, ששומר כל הזמן על הליניאריות של הקשר בין צד אחד, בין המושפע למשפיע. לכן אנחנו נעשה לפעמים תחבולות, כן? כדי להגיע למצב שבכל זאת נקבל ערך אחד קבוע, נקבל שיפוע ליניארי, שהשיפוע הזה גם יהיה מדיד, ונוכל אחר כך לבחון האם זה מתאים לתיאוריה. יפה. אז מה שאנחנו נעשה כאן, תרגיל טריק שעושים לעתים קרובות, פוגשים את זה בהמון מעבדות, גם במעבדות החקר, אנחנו נחליף את השחקן כאן. מה זאת אומרת נחליף אותו? לא נגרש אותו לגמרי ונביא שחקן מבחוץ, אלא פשוט נעטוף אותו באופן שאפשר להסתכל עליו בצורה ליניארית. תסתכלו. אני לוקח את הביטוי הזה של A שווה סיגמה F כפול 1 חלקי M. כתבתי את זה ככה, בינתיים לא השתנה כלום. עכשיו אני הולך וסוגר קופסה. קופסה על 1 חלקי M. ואומר, זה המשתנה החדש שלי. משתנה חדש. שם אותו פה. 1 חלקי M. יש לו גם יחידות מתאימות. אם M זה קילוגרמים, היחידות יהיו קילוגרם בחזקת -1. חשוב לזכור את זה בשאלונים, במעבדות, לציין גם את היחידות. זה המשתנה החדש. עכשיו, המשתנה החדש הזה, אני פשוט לוקח את הערכים השונים של המסה ומחלק, עושה 1 חלקי, וכשאני אצור גרף של זה, יהיה כאן שיפוע קבוע. הנה השיפוע. היחס בין A ל-1 חלקי M הוא כן שיפוע קבוע. יחס ישר. את הדבר הזה אנחנו נוכל לבצע, למדוד, לבדוק שיפוע, כן? דלטה, איך בודקים שיפוע? נוכל לעשות כאן, נוכל לעשות דלטה של הדבר הזה, דלטה A, ולכאן דלטה של 1 חלקי M, זה כנגד זה, נקבל תוצאה. התוצאה הזאת תהיה שיפוע קבוע שאותה נוכל להתאים לערכים, למדידות
הצפויות לנו במעבדה הזאת. ואז נוכל יותר להשתכנע שיש כאן חוקיות, והחוק השני של ניוטון חי וקיים. צריך לשים לב לעוד עניין חשוב במעבדה הזאת, שאת התאוצות, הרי בודקים בו כמה וכמה תאוצות, כן? אנחנו נבדוק כמה ערכים של תאוצות כדי לקבל גרף. הרי אחת הסיבות שאנחנו עושים שיפוע זה כדי שנוכל להפוך גם כמה נקודות של מדידות שיש בהן איזושהי אי ודאות לישר אחד מתאים, ומבקשים את זה בשאלונים גם כן, הוסף את הישר המתאים ביותר, הישר המתאים ביותר, לצורך, ואז כשעושים את הישר המתאים ביותר הוא יוצר איזשהו ממוצע, כי האי ודאות היא נעה באופן אקראי לשתי כיוונים, ועל זה אנחנו מקבלים ערך שהוא יותר אמיתי, יותר קרוב לאמת. אבל איך נקבל את התאוצות השונות האלה? איך מודדים תאוצה? ובכן, הדרך שזה נעשה במעבדה הזאת זה על ידי רשם זמן. רשם הזמן שמחובר בעצם מאחור כאן, נוסיף את רשם הזמן. יש כאן איזשהו מתקן רשם זמן, והמתקן הזה עובר סרט נייר שמחובר אל העגלה, כן? מסתרך לו סרט ארוך מאוד, ובתוך רשם הזמן יש איזשהו מנגנון רוטט שנותן נגיעות קטנות בזמנים קצובים, נניח 0.02 שניות, כן? 2 מאיות השנייה, נניח נגיע. עכשיו רשם הזמן רץ בהתאם לקצב של העגלה. אם העגלה נעה במהירות קבועה, רשם הזמן ייתן סימונים מרווחים קבועים. אבל אם העגלה נעה בתאוצה, רשם הזמן ייתן עבור אותם זמנים מרווחים הולכים וגדלים. זה יראה ככה. זה הסרט של רשם הזמן. כאן בהתחלה יהיו קצת נקודות עד שהעסק התחיל לעבוד, ואז אנחנו מקבלים מרחקים הולכים וגדלים עבור אותם זמנים. נתאמן אותם ככה בצבע הזה. מרחקים שהולכים וגדלים, הדלתות X האלה, ועל ידי זה בעצם אנחנו נבדוק את התאוצה. זה תמונה של תאוצה. זה למשל התמונה של תאוצה A1. ועבור A2, עבור הכוח השני שאנחנו נפעיל פה, יהיה עוד סרט, A2 ו-A3 ו-A4 ו-A5, 5 או 6 מדידות. עבור כל אחד סרט כזה. עבור כל תאוצה אני צריך לחשב כמה מהירויות, כי תאוצה זה דלתה של מהירויות. איך לחשב את המהירויות? מהירות רגעית VT של רגע מסוים מחשבת על ידי דלתה שמאלה וימינה, גם של ה-X וגם של ה-T. כלומר, אנחנו לוקחים את המרווח שמאלה וימינה, כן? המרווח הזה זה מרווח מלפני ואחרי ב-X, זה בעצם דלתה X. דלתה הזמן ידוע לנו, זה פעמיים מרווח הזמן הקבוע, ואז המהירות VT הראשון יהיה הדלתה X הזה, חלקי שתי מרווחי זמן, שתי דלתה T. וכנ"ל עבור המהירות הבאה. המהירות הבאה זה שוב העתק לפני, העתק אחרי, חלקי שתי מרווחי הזמן. ככה אנחנו ניצור רשימה של מהירויות, ומרשימת המהירויות האלה נוכל לחשב תאוצה אחת. כן? אחר כך תאוצה שנייה, תאוצה שלישית. אז יהיו כמה סרטים כאלה, כל סרט מעיד על תאוצה מסוימת, ואז אנחנו יכולים להעלות את זה כאן. תאוצה כנגד כוח ראשון, תאוצה כנגד כוח שני, תאוצה כנגד כוח שלישי. יהיו כמה נקודות, ומהנקודות האלה נעביר אחר כך את הישר המתאים ביותר. זה ייתן לנו את השיפוע. ומהשיפוע הזה נוכל להמשיך אחר כך בעצם לבצע מדידה של המסה. המסה הכוללת, האם היא מתאימה למסה הכוללת שהייתה בפועל בניסוי. וככה נוכל באמת לאמת את החוק השני של ניוטון, ולראות את הקשר היפה שיש בין התאוצה לבין הכוח מצד אחד, כשהמסה קבועה,
והתאוצה למסה מצד שני כשהכוח קבוע. אז מי שעשה כבר את הניסוי הזה, זה הזמן להבין אותו טוב יותר ולזכור אותו. מי שלא ביצע אותו והוא יבצע שאלון חקר, ייתכן שיהיו שאלות על המעבדה הזאת, להשיג שאלון של המעבדה, ניתן למצוא גם קשר דרכנו, לעבור על זה, להכיר את כל ההיבטים, לדעת לענות על שאלות בין אם זה על התיאוריה, בין אם זה על מהלך הניסוי, מדוע עשו כך ואחרת, ובין אם זה על כל נושא של שגיאות ועיבוד נתונים. אז רבותיי, פיזיקה זה, תכניסו אנרגיה לפיזיקה שלכם והרבה הצלחה.